hoy es mi día, voy a alegrar toda el alma mía. Me voy pa'l pueblo, hoy es mi día, voy a alegrar toda el alma mía. La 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 la. רגע. תודה רבה ללהקת לוס דרום אמריקנוס, אתם לא תחזרו לנו עד כזה. נחזור ביניכם. כמה טוב שחזרתם אלינו, והערב ינקלה לאן? אומר לך בדיוק. בערב הזה עירית נבקר בחצי הכדור המערבי, אי שם בין האוקיינוס השקט לאוקיינוס האטלנטי, נמצאת יבשת עם המון שמחת חיים, אוכל טוב, קרנבלים מטורפים ונופים מדהימים. דרום אמריקה. משם מגיעים אלינו כל האורחים, שזה אומר אורחים עם הרבה קצב, המון פלפל. נתחיל. אמא שלו נולדה בברזיל, הוא עשה מסע רפטינג בפרו, והיום הוא מככב על בימות תיאטרון הבימה בהצגה ליזסטרטה, השחקן אמיס מורצ'יק. סבא וסבתא שלה ארגנטינאים, אבל רק לאחרונה היא גילתה שהנשמה שלה ספרדיה, הזמרת סיוון טלמור. עם אבא צ'יליאני ואמא קולומביאנית, מה הפלא שהוא נראה כמו מילד לטיני, השחקן רודריגו גונזלס יחד. כמו דוד המלך, גם הוא מנגן על נבל, רק שהוא הגיע מפרגוואי. המוזיקאי דוד קלסברג, הוא יהיה פה. האישר הניבולית תביא לנו סביצ'ה ותלמד אותנו את ריקוד השטן הבוליביאני, אניטה פיש סנטי. מה אתה מתאר? הוא עלה לישראל בברזיל, וביחד עם אשתו ארגנטינאי פתח מסעדה דרום אמריקאי, נתן במסעדת מידס. כותב בסדרה נדה של דנה מודן ובסרטים העולם מצחיק לשל זרחים והדירלים של דוידוב, ובימים האלה הוא עושה תפקיד נפלא בהצגת כיוונים בתיאטרון צוותא. השחקן והקומיקאי המוכשר משה אשכנזי הלך לבדוק מה ילדי ישראל יודעים על דרום אמריקה ועשה להם קרנבל של איש אחד. כמה אורחים יש לנו? זו תכנית של 5 שעות. זה כיף. וכמובן, איך אפשר להתחיל את השבת בלי מלך הסמבה, הרומבה והבוסנובה שלנו? מיטלמן! ואני מזמינה אתכם לטעום, תגידו לי איזה אוכל זה. מאיפה זה? אני אגיד לך מאיפה זה. כן, לא להתבייש, אני אגיד לך. תגיד לנו מאיפה זה, זה מצ'ילה, זה מארגנטינה, זה... נו, לא יודעת אם אתה תדע. קודם כל זה טעים לי, זה מהמקום שהוא טעים. וואו. זה צ'ילה, לא? זה צ'ילה? האמת היא שאמר לי פה בתחילה... למה צ'יליאני? זה מה שרצתה? סביצ'ה. סביצ'ה שזה ספרדי בכלל. וואלה, למה לך נתנו את הביצה? אני חולה על ביצים, לא? הדבר שלי מושלם. תיקח משם. אני רוצה להזמין לכאן את מי שאחראית למאכלים הנפלאים האלה, אישה רבת פעלים, היא דיפלומטית, מעצבת פנים, שפית, מתנדבת ציונית וגם בוליביאנית אמיתית. קבלו בבקשה את אניטה פיש סנטי. וואו! יש לנו כאן, חוץ מזה שהוא מאוד טעים. מאוד טעים. האוכל הזה זה תפוח אדמה עם רוטב בוטנים, קוראים פאפס על הוואנקאינה. ושם זה הסביצ'ה, עם דק וירקות. זה בעצם אוכל בוליביאני? כן. כן. טוב, אף אחד מאיתנו. אף אחד לא ענה על זה. מתי עלית לארץ שאת ככה מדברת עוד לאט ובדוק ועם המבטא? תגיד לי 40 שנה אני פה. הייתה נורמה. לא, הגעתי לפני 4 שנים. את מדברת נהדר. לא, להפך. הילדים שלי, הם אומרים שאני מדברת כמו בורת. מה זה הצעיף האותנטי הזה? מאיפה הוא? זה מאלפקה, בייבי אלפקה. כן. הדברים האלה זה פולקלורי. אבל עכשיו הדיזיינר משתמשים ככה כמו של, כמו רואנה, שאנחנו יכולים ללבוש לכל יום.
הבאת לנו עוד דברים? כן, יש לנו משהו... חבר'ה, תעזרו לה שמה. כן, אני יכול לאכול בטח? כן, אם אתה יכול לאכול, זה הזמן לאכול. בבקשה. לתת לך עוד? בוא ניתן לך. אני אקח את זה קח את זה בינתיים. יש לנו... מה שטוב בתוכנית שלנו זה חופשי, כן? ללבוש ככה, כי זה טיפיקל מאורורו. עמי, זה בשבילך, תשים לב, השמלה. אתה אוהב את הדברים האלה, לא? מה? אורורו זה העיר מבוליביה. זה כמו סנטה קרוז, כמו לפס, כמו סוקרה. זו עבודת יד? כן. זה לא עבודת יד, זה עבודת יד. והנה משתמשים הפחה, הנה ינקלה, אתה הדוגמן. כן, מה לעשות? תגידי לי. ככה, ככה, כן. ככה, כן. וככה, אוקיי. ולרקוד. אני אומרת... לרקוד? זה ריקודי. כן. אוקיי. מיטלמן, אם אתה תתעורר במקרה, אז תיתן לי רגע מוזיקה, תראה לי מה צריך לעשות. איפה המוזיקה שלנו? סלסה? כן, הנה סלסה, בבקשה. מה זה? ככה זה? זה מזיז את אלה? ככה. זה מזיז אבל. זה מורינדה, ככה. תגידי רגע, אם את כבר עומדת פה, רגע חבר'ה, תהיו ערניים, אסי והחבר'ה תהיו ערניים, אוקיי? מה זה ריקוד שנקרא? ריקוד השטן. ריקוד השטן, נכון? מה זה ריקוד השטן? ריקוד השטן זה בקרנבל באורורו, זה מאוד מפורסם כמו בריו דה ג'ניירו. תגידי לי רגע, מה התנועות? כן, השטן יש כמו שופרים, ככה, כן. אז רקדנו כמו ג'אמפינג, ככה. מה הרעיון פה? בואי תלדי אותה. אנחנו נפרר את התיגוד לבד. לקום בבקשה עם האצבעות. זה ריקוד של שטנים. בבקשה. מה עושים? זה מסובך, אני עכשיו מבין למה קוראים לזה ריקוד השטן. עכשיו אני מבין. זה מאוד הגיוני. יפה מאוד, יפה מאוד. צריכים לרקוד אבל לפני האוכל. חכה, אתה עוד לפני האוכל. אתה עוד לא יודע מה הולך להיות פה. אניטה, הבאת לנו ציור, נכון? יש לנו תמונות פיינס על הצ'ולס. צ'ולס קוראים הגברת אישה מבוליביה. זה טיפיקל עם מנטה ככה, אבל יותר פולקלורי, הרבה פולרס, כמעט 20 פולרס ככה. מה זה פולרס זה כמו... תרגם לנו, רודריגו. פלדס. שכבות. ¿Dónde por qué sentirán la plata la picha de la תרגם מה ש... עכשיו הגענו לפינה בתוכנית שנקראת חידון הידע הגדול של מישהו בשישי. כן. יש לכם פה פעמונים לדעתי, האם זה נכון? חכו להם פעמונים, בבקשה. אוקיי, כל אחד שיקבל פעמון. אני שואלת לכם שאלות שקשורות לדרום אמריקה. מי שיודע את התשובה הראשון, מדנדן בפעמון. קודם כל אומר את המילה... כן, ברור. בטח, ודאי. קודם כל להגיד גרינגו ורק אז את התשובה. אוקיי. זה ברור? כן. מעולה. אז נתחיל. מה שמו של הנהר הארוך ביותר בעולם? גרינגו? כן. אמזונס? יפה מאוד. מהי המשמעות של השם אקוודור? גרינגו? יפה. קו משווה. נכון, קו המשווה. כיצד נקראים המפלים ששוכנים על הגבול בין ארגנטינה לברזיל? גרינגו. איגואסו? יפה. נכון מאוד. יפה. כיצד נקרא הפצע שמשקיף על ריו דה ז'נרו? עמי, מה קורה? קריסטו רדנטור. לא, צריך להגיד קוראים גרינגו. טוב, יהיה מותר. זה בעצם פצע ישו הגואל. מהו שמו של נשיא ונצואלה שנפטר השנה? עמי, רק אתה. גרינגו צ'אבס. כיצד נקראים האיים שנמצאים 1,000 קילומטר מחופיה של אקוודור?
רינגו, הגלפגוס. יפה מאוד. מי הוא הכדורגלן היחידי בעולם שזכה ב3 גביעי עולם? רינגו.